אז זה המצב של השידה שלי שאני די מתביישת להראות לכן, אבל הגיע הזמן לנקות ולסדר. אז אני באמת מתחילה מהדברים שאני צריכה לשים ככה במקום. איפור שהוא צריך להיות בתיק איפור, מברשות אני מפרידה לשתי צמצנות נפרדות, המברשות איפור בנפרד והמסריקים עם הדברים לציפורניים בנפרד. יש לי פה סיכות, גומיות, אני שמה את זה במקום ומתחילה לזרוק מה שלא צריך, זה באמת קופסאות ריקות. מוציאה את כל הדברים שיש לי פה בסלסלה בשביל לסדר. תכשיטים שאני צריכה להחזיר למקום, באמת הכל הכל הכל. כמובן שאני מנקה את האבק עם מטלית רטובה. ועכשיו אני בעצם מתחילה להחזיר למקום את כל הדברים. בסלסלה אני קודם שמה את הדברים שאני פחות משתמשת בהם ביום יום, כמו פסמים שאני פחות משתמשת, יש לי פה דברים לשיער שאני באמת חבל לי לזרוק, אבל אני גם לא משתמשת בהם בשימוש יומיומי, ככה שאני לא צריכה להגיע אליהם כל הזמן, חוץ מהדאודורנט כמובן. יש פה את הפסמים של טל, את הפסמים שלי היומיומיים, אני משתמשת הכי הרבה בדיור, סרומים, קרם פנים, שמה הכל באמת במקום, ואפשר לראות שהשידה מוכנה, נקייה, יש פה את האיפור שלי, התכשיטים, כל המוצרים שאני משתמשת בהם, והגיע הזמן לעבור למגירה הראשונה, ששם יש לי עוד מלא איפור, מלא דברים, באמת, מחליק, משקפי שמש, מוצרים של נשים, מוצרים שאני אפילו לא זוכרת מה יש לי פה, אז אני קודם כל פשוט מוציאה הכל כדי למיין, כדי לנקות טוב את המגירה עצמה מבפנים, ואז אני בעצם אעבור אחד אחד על כל הדברים שיש לי פה ויראה מה אני צריכה ומה אני לא צריכה. אני מתחילה קודם כל מהאיפור, אני מוציאה את הכל ומנקה את הסלסלה. זו סלסלה של הסכום שקניתי בסטוק וזה פתרון ממש נוח לאחסון. כמובן שניקיתי אותה, השאריות שאתם רואים זה מה שנשאר, ואני מתחילה מהמייקאפים. יש פה את המייקאפ של קטריס שאני מאוד אוהבת בשני גוונים, הדאבל קאבר של ביוטי קר, המייקאפ סרום של ביוטי קר שהוא מהמם, הסיסי קרים של פלורמר, אסתי לאודר, ויש לי פה שני פריימרים, אחד שהוא שימרי ואחד שהוא רגיל, גם של קטריס. זה מייקאפ של דרמקול, יש לי שני גוונים והוא בעצם עם כיסוי מאוד מאוד גבוה, אפשר לחסות איתו קעקועים למקרה שלא ראיתם את הסרטון. בסיס לצלליות, יש פה שתי צלליות, אחת של מילוקה ואחת של ביוטיקר. הביוטיקר יכולה לשמש גם לאיילייטר והמילוקה אני שמה בצד כי אני לא משתמשת בה. צללית של וואו שהיא יותר לפורים, זו צללית ג'ל של קליניק שהיא מושלמת ואני ממש ממש ממליצה עליה. בזה אני פחות משתמשת אז אני שמה בצד. גם פחות משתמשת, גם שמה בצד, באמת אני רואה שזה לא כל כך פיגמנטי, אז אני מעיפה. זה מושלם, זה אילומינטור של פלורמר, והוא עדין ויפה בטירוף. פודרה בננה של אסנס שאני ממש אוהבת, יש לי פה ברונזרים, זה של מייבלין. השימר של אופרה שהוא מושלם בטירוף.
צלליות לגבות שאני לא נפרדת מהן, מלא מלא דברים שאני לא מספיקה להשתמש בהם, ברונזרים, זה האמת מהאתר הפולני, זה של ניקס, צריכה להתחיל להשתמש בכל זה, אני לא מספיקה, זה סומק של ביוטי קר שפחות אהבתי אז אני מעיפה, סומק של קולר פאפ שהאמת שאני די אוהבת, צלליות של אסנס, דבק לריסים, ממש ממש טוב, יש פה ג'ל הגבות של פלורמר שהוא מעולה, אז אני שמה ככה בצד שיהיה נגיש, לחוט לשפתיים, מחדד עפרונות מושלם, עוד לחוט לשפתיים, פריימר כתום של ביוטי קר שהאמת עוד לא ניסיתי, ופריימר של קטריס, וזה אני מנקה איתו את המברשות שלי. ויש לי פה את השימר של תום בר אמר שאני כל כך אוהבת והוא נשבר לי ואני לא מצליחה להיפרד ממנו, אז בינתיים שמתי אותו בסקית ואני ככה מסרבת לזרוק אותו. וזהו, סיימנו ככה עם הסלסלה הראשונה, מלא איפור שאני צריכה להתחיל להשתמש בו. באמת זה ממש ממש נוח הסלסלות האלה, אז אני ממליצה על זה בחום. ואני ממשיכה לשאר השטויות שיש לי פה. זו קופסה של המשקפי שמש של סלין, שאני משום מה לא רוצה לזרוק, אז אני שמה פה מאחורה. זה הפספורט קארד, מגן לטלפון, אז אני גם שמה את זה מאחורה. זה כזה באמת כל מיני דברים שאני משתמשת בהם. פה יש סלסלה עם מלא שטויות שכאילו ראש של פן, מסקרות, דברים כאלה שאין איפה לשים, אז יש לי סלסלות קטנות, זו קופסה מפונפון של מייקל קורס שקניתי ואני משתמשת בזה ללאקים, אז אני מניחה את זה בצד של המגירה. ונעבור למשקפי שמש שלי, זה משקפי שמש שקניתי ביוון של ודי ורו, נראה לי קוראים לחברה. עוד משקפי שמש שאני ממש ממש אוהבת, שקניתי בחנות מקומית באיטליה ואני לא מפסיקה לקבל עליהם מחמאות. זה משקפי ראייה, לא מעניין, וזה קניתי בקיץ האחרון של רייבן שהן מושלמות ולא הספקתי לשים אותם כמעט. הסלינה האהובות שלי. עוד משקפי שמש של סלין, וזה לא רייבן, זה רק הקייס, אבל אני גם אוהבת מאוד את המשקפיים האלה, אז הכל אני מניחה ככה בצד בערימה. יש לי פה עדשות ראייה שאני ככה לא מוצאת להם מקום וכן שמה איפשהו שם מאחורה. פה יש לי סלסלה של גומיות, סיכות, אני באמת קונה מלא מלא גומיות שיהיה לי, יש לי פה סיכות סבתא, ככה כל הדברים לשיער אני שמה פה, יש לי גם את הגומיות הקטנות למקרה שאני ארצה לעשות איזושהי תסרוקת, מה שלא קורה, וגם מניחה את זה באמת במגירה. זה תיק איפור של ויקטוריה סיקרט עם כל מיני עניינים נשיים. ארנק של מייקל קורס שאני פחות משתמשת בו וחבל לי להעיף. הריסים של יאנה פרוביץ שהזמנתי לא מזמן, אז אני גם כמובן שמה את זה במגירה הזו. זה מהחורף שלא יכולתי לצאת בלי זה מהבית, שאריות מהחורף. ארנקון קטן של קארל שאני לוקחת בדרך כלל לחול, לכסף קטן, למטבעות. פה יש לי סלסלה עם כל מיני תרופות, משחות, עניינים, אז אני גם שמה את זה פה. וכל מיני דוגמיות, מסכות, מניחה את זה גם, וזלין, הכל במגירה הזו. וזהו, אפשר לראות באמת שסיימנו, משקפי שמש, הלאקים, כל העניינים, כל האיפור, אז זה דומיות שפתחתי ואני זורקת. בייביליז, עוד דומיה, כן, זו מסכה שאני אביא לאימא שלי, וזהו, אפשר לראות באמת שסיימנו, וככה זה נראה, הכל נקי ומסודר, איזה הרגשה כיפית. אז אני ממש מקווה שנהנתן מהסרטון, ואם אהבתם כמובן אל תשכחו להשאיר לייק, להירשם לערוץ, אני אוהבת אתכם, יאללה ביי!